שלום, אני נמצא בתחנה עצמות ברכבת הקלה בבת ים. אני מחכה לרכבת שנוסע לקוממיות עם אבא שלי. רואה? כן, אני ועידו נוסעים לרחוב קוממיות בבת ים? בת ים, כן. לטייל, מרחוב העצמאות, איך קוראים? כן. ואני מחכה עכשיו לרכבת הקלה פה, ואתם תראו עוד 4 דקות רכבת הקלה באה, זה פעם ראשונה שאני עושה ברכבת הקלה. שלום לכם לכולם, אני ברכבת הקלה, אני מאוד נהנה וכיף לי, ואני נוסע עכשיו לקוממיות, מטייל ונאכל ואני אחזור הביתה. כיף לי ברכבת הקלה, זה משמש כמו תחבורה ציבורית לאוטובוס וכמו מונית, וזה אותו דבר. מי שירצה לנסוע ברכבת הקלה ייהנה. כיף לנו ברכבת הקלה מאוד. התחנה הבאה, יוספטל. The next stop is יוספטל. المحطة القادمة يوسفدال. תחנת יוספטל. יוספטל סטיישן. אז זה קניון בת ים. محطة يوسفدال. קניון בת ים הוא לא מגיע. לקוממיות? קוממיות. ואז נלך לשם לאכול עם תל ונחזור ברכבת לשם בחזרה? כן. אם נהיה בקוממיות, בקוממיות נוכל. אם לא, אז נוכל בזה. שמה, כן. אבל אם יהיה בקוממיות שם לאכול ואחר כך משם לקחת רכבת בחזרה לעצמות, אז נוכל לקחת 87 מעצמות הביתה? אם בקוממיות יהיה לאכול ואז ניקח רכבת בחזרה לעצמות, אז ניקח אוטובוס בחזרה 87 הביתה? כן, יש לנו. אם בקוממיות... אם בקוממיות אין מה לאכול, ניקח עוד פעם לרכבת, ניסע בחזרה. כן, אבל אפשר לטייל שם. נו, כן, יש לנו. אבל אם יהיה לאכול בקוממיות אפשר לקחת רכבת בחזרה לעצמות ואז מעצמות הביתה? כן, כמו שהחלטנו אתמול, כן. קו 87? כן, אחר כך קו 87 בבית. כן, אבל אם יהיה קוממיות לאכול אפשר לקחת בחזרה רכבת לעצמות ואז לקחת הביתה קו 87? התחנה הבאה, כן, כ"ט בנובמבר. מקוממיות תיקח The next stop זה is ניסע עוד פעם כ"ט בנובמבר. במצבה ונגזור כן. בבית. المحطة القادمة كافتات بنوفمبر. נוסעים נכבדים, למען בטיחותכם, יש לשבת או להחזיק באביזרי האחיזה שבקרון. Dear passengers, for your safety, please take a seat or hold onto the handgrips. الركاب الأعزاء، من أجل سلامتكم عليكم الجلوس أو الإمساك بالمقابض في العربات. התחנה הבאה, כ"ט בנובמבר. The next stop is כ"ט בנובמבר. المحطة القادمة תראה איך הוא נוסע كافتات פה, ראית? بنوفمبر. כמו אוטובוס, אתה רואה? נו. זה בטח כנראה לי מלון, נכון אבא? כן.
הוא מגיע לקניון בת ימון. נו. תחנת כ"ט בנובמבר. כ"ט בנובמבר סטיישן. محطة كافتت بنوفمبر. התחנה הבאה, העמל. The next stop is העמל. المحطة القادمة عمل.